קבלו שתי כלבים בפעולה לתפוס עכבר. הנה הוא. הנה הוא. והחתול, רגע, תן לנו קלוזר. רגע, אני רוצה לראות את החתול גם שיתפוס אותו. תן לו. הנה הוא. מאחורי טלוויזיה. כן. בוא תפוס אותו גם. קלטתי אותו. לוקה. הנה הוא שם. לוקה. שם. הנה. הנה. אני מבין לתת לו בומבה. אבל אני רוצה שהכלבים יתפסו אותו. לא, תפוס קלוזר. להיכנס לי פה. אחורה. שמעון. איפה החתול? איזה שטויות. אש, בוא הנה. הנה החתול. אש, לא ככה. איזה קטע הזוי. הוא מתחת למיטה. בסדר, אין מצב שהוא יוצא מהחלון. בבגדים. לוקה. שוף. אתה רואה אותו? לא, הוא. בפנים פה? פה, ראיתי. עלה? כן. מתחת, לא, הוא ירד, אני ראיתי, הוא ירד על הרצפה. וואלה. וואו! פיסטו. הופה. פאק, מת. אמרתי לך שהוא ראיתי אותו למעלה, נכון? ראיתי אותו למעלה. כן, ככה טוב. איפה בינו? איפה הוא מת? נראה לי סתם ככה. איפה? הוא מת? לא. הנה הוא